ושמעתם פה איזה נורמלי שמביא הצעת חוק נורמלית לעבריינות ברשת? אתם יודעים כמה עברייני מקלדת יש פה במדינה הזו? אתם יודעים כמה עברייני מקלדת שגומרים אנשים בבית מתוך המחשב, יושב כמו זומבי על המחשב, כותב כמה דברים, גומר את כולם, מפיץ שמועה דרך המחשב, לשון הרע דרך המחשב, הכפשה דרך המחשב, שולח סרטונים של ילדות שעשו טעות פעם אחת, ילדה טעתה בשיא הטיפשות שלה, עשתה איזה סרטון עם הבן זוג שלה. מתונף מי שמציע לילדה לעשות דבר כזה. מתונף מי שמציע לילדה להצטלם. מתונף מי שמבקש תמונה מילדה. מתונף מי שמבקש ממנה סרטון שתעשה לו. מתונף מי שדורש דברים כאלה. מתונף על הדרישה. נבלה על ההפצה. למה אין חוק שמי שמצלם דבר כזה או מפיץ דבר כזה 30 שנה בצור כמו רוצח? הרי זה לרצוח את הנפשות של עם ישראל. זה לרצוח ילדה לכל החיים. היא כל החיים תלך בבושה על מה שהיא עשתה מול מצלמה. אם זה עבר לאחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה הרשת. היא לוקדת אותך ברשת. מה זה רשת? חכה, חכה. אתה תופס דק, שתיים, בקרס. רשת, אתה תופס כמה, מאות, אלפים. זה רשת. למה זה נקרא רשת? לתפוס אותנו ברשת. היום ילדות... אני ישבתי עם אבא שהבת שלו, יש תמונה שלה בעירום מופצת. ניסה להתאבד מהבושה. בחור מטומטם בין 22-3, מטונף. הפיץ אותה. זה צריך חוק. זה צריך לעלות חוק בכנסת. שמי שמצלם דבר כזה, מפיץ דבר כזה, 30 שנה בצוהר על רצח. זה לרצוח את אותה ילדה. מסכנה, ילדה, היא טועה, היא לא חושבת, היום בשביל להיראות טוב, יעשו הכל. תמונות בפילטרים, בוטקס, שפתיים, גבות, עיניים, שיניים, מה לא? רק כדי שהיא תיראה טוב, היא תעשה הכל. איזה מסכנות הם, אין להם ערך עצמי. אין להם מודעות עצמית. עברייני מקלדת, אתה חושב שזה לא לשון הרע, הכפשה? זה לא רצח? אחד משלושה יהרג בל יעבור, זה שפיכות דמים. אומר המהרש"א הקדוש, שפיכות דמים יש לה הרבה פירושים. מה זה כמובן שפיכות דמים? שופך דם. שופך דם, אתה יכול להגיד איזה דקירה. שופך דם, אבל מי שמתאבד בגלל שישמת אותו, מי שמחר יתאבד בגלל שפתחת עליו, מי שמחר יתלה את עצמו כי אתה יצאת עליו, מי שמחר ימות מבושה כי אתה ביישת אותו, זה שפיכות דמים, אומר המהרש"א. אתם יודעים כמה על המקלדת שופכים דמים? כמה כותבים תגובות מסריחות, כמה משפילים אנשים, כמה כותבים, כמה רומסים. השם עדי, בי נשבעתי. באמת אני אומר לכם, התורה הזו שפה, נר לעיניי, כתר לראשי, בי נשבעתי. 25 דקות לפני שבת ניהלתי שיחה, 20 דקות עם ילדה שהלב שלי נקרע עליה כל השבת, בי נשבעתי. בחיים שלי לא הייתי ככה בצער כמו שהייתי בשבת הזאת. אני לא זוכר כזה צער כמו שהיה לי בשבת האחרונה. ילדה צעירה בת 20 וקצת, קצת. הייתה עם איזה בחור, גמר לה את החיים. קרא לה בשמות. קרא לה במילים, אמר לה את כזו וכזו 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 ואת כזו ולא ילך לך ואת אפס ואת כלבה ואת מקולבת ואת חלאה ואת והיא מסכנה. אמרה זהו, הלכו לי החיים. אם הוא אומר ככה, והוא כל יום מחדיר לה לראש, שנה וחצי, שנתיים מחדיר לה לראש, את כלבה ואני יודע מי את, ואת זולה ואני יודע מי את, ואת מקולבת ואת חלה ואת בוגדת ואת פרוצה ואת ואפס, מי ירצה אותך, את מכוערת ו... שי! עברו שנים. היא אומרת, אני כל פעם שמזכירים את השם שלו, כל פעם שמזכירים לי אותו, שוב עולה לי כמה אני סמרטוט אפס ואף אחד לא ירצה אותי. אני כבר שנים אחריו, אני לא יודעת אם מישהו פעם ירצה להתחתן איתי.
אני בא לשיעורים שלך, רב, אתה חושב שאף אחד לא ירצה אותי? מה אתה חושב? חס ושלום. בטח שירצו אותך. מה, צדיקה, את קדושה, אני אומר לך, אם היה לי בן, השם עדי הייתי לוקח אותך, אם היה לי בן בגיל שלך, לוקח אותך לבן שלי. אם תמתיני עוד שנה, שנתיים, שהוא יצא לשידוכים, את שידוך ראשון שלו. התחילה לבכות, אמרה לי, הרב, באמת, אמרתי לה, בי נשבעתי. אני נשבע לך, שככה יהיה טוב לילדים שלי. אני אומר לך, אם תמתיני עוד שנתיים, שנתיים, את גדולה ממנו ב3-4 שנים, תמתיני עוד שנתיים שהוא יצא לשידוכים, אני מבטיח לך את שידוך ראשון שלו. אומרת לי, הרב, דע לך שאני רציתי למות לפני שבת. הזכירו לי אותו, ואמרו לי עליו, ואמרו לי ככה, ואני פשוט רציתי למות, אני רציתי למות, אני לא רציתי לחיות. יש איזה בחורה, לפני 3 שנים, מישהו השפיל אותה, בחור בן 30, השפיל אותה, היה מדבר איתה, מפרגן לה, אני, אחרי הגב שלה היה צוחק עליה, מסכנה, היא טיפשה, מסכנה, היא דפוקה, היא זולה, היא מסריחה, ואני לא עושה איתה הכל, כי היא סירחון, והיה משפיל אותה. יום אחד אמר לה, בוא נעשה איזה משהו בווידאו, נעשה, בואי בווידאו. הלך, הראה את זה לאישה אחרת. הלך, הפיץ את זה. התקשרה לה הבחורה הזאת, אומרת לי, אני רוצה למות, הרב. הלוואי אם אלוהים אוהב אותי, שיקח אותי. איפה החוק הזה? נגד מפיצי זוהמה. איפה החוק הזה נגד עברייני מקלדת? איפה החוק למי שנוגע בילדה שאסור לו? או בגיל שאסור, או בכלל באיסור. איפה החוק לתת להם בצוהר? אסור חוק? העלו חוק? למי שרוצה לתקן את הילדים, לחנך את הילדים, ליישר את הילדים, אסור פה חוק שאחד כזה ייכנס לבית סוהר.